והיום אנחנו במרכז הליכוד רוצים להצביע ולאשר קריאה היסטורית לממשלת ישראל להחיל את הריבונות והחוק הישראלי על היישובים ביהודה, שומרון וירושלים רבתי. מי בעד ירים את ידו? מי נגד? פה אחד החליט מרכז הליכוד. אם כן, כולנו שמחנו וצהלנו ואף נופפנו בדגלים כשמרכז הליכוד המכובד החליט להכיל את הריבונות על יהודה ושומרון, את תפיסתו. אם כן, יש לזה המשך, חוק הריבונות ביהודה ושומרון בדרך לוועדת השרים, ומגיש החוק הוא חבר הכנסת יואב קיש, שאומר הגיע הזמן להעביר את החלטת מרכז הליכוד לפסים המעשיים. יש גם איזה גורם בימין שאני לא יודע מי הוא, הגורם בימין אומר גם ארצות הברית לא תתנגד לסיפוח יהודה ושומרון. למה אתה מחייך? ארצות הברית לא תתנגד. אני רוצה להגיד לך. על היוזמה של חבר הכנסת קיש. אני אומר, תגמרו לבנות את עמונה החדשה, תסדירו את חוות גלעד, ותשחררו את ההקפאה של הבנייה בירושלים, עזבו את הריבונות לשלב הבא. אתה אומר, נתחיל בקטנה. כן, בוא נתחיל עם משהו. זה עוד לא סיפוח. זה שלב לפני סיפוח. זה שלב שפשוט החול מנחיל את החוקים האזרחיים, של כל מיני חוקים אזרחיים, בעיקר על יהודה ושומרון. זה חצי צרה, אבל אנחנו קרבים לנקודת השבר, שבה אנחנו צריכים להחליט האם לספח, ואז לתת אזרחות, או לא, זה הכל, או לעשות טרנספר. יש אבל עכשיו אוטונומיה. למה אני צריך לספח את ערבי האוטונומיה? אז תיתן להם אוטונומיה. הם באוטונומיה כמו עכשיו. מצד אחד ניצחתם, יאללה, בניתם גדר הפרדה שלא הסכמתם הרבה שנים, ניצחתם, אין פיגועים, השאלה מה יקרה בסוף. אני חייב להגיד שאני הייתי ממש קטן אמונה בכל הסיפור הזה לאורך כל חיי, ולכן אני רוצה להצדיע למתנחלים, אני מדבר על הגרעינים האידיאולוגיים שהגיעו ועדיין באו, ובאמת היחזות שלהם בקרקע מול באמת כמעט כל העולם, ממש כפשוטו, היום כשאתה רואה את זה, אפילו אם יש עוד זמן, ואפילו אם יש עוד מכשולים, ואפילו אם זה, זה משהו שצריך להצדיע לו. גלית, דפנה, אני שמח שהצטרפת אלינו היום, דפנה, שאת יושב פה ליד יוסף. מישהו יודע, דוד. אגב, שמו, את יודעת מה קלמן, השם קלמן במקור, תזכיר לה, מה זה? קולונימוס. אל תזכיר, תאמר. קלונימוס? קלונימוס, קלונימוס. קלונימוס ליבסקי. דולנטי קלמן, אני אמות קלמן, תעזבי את האגדות שלו, זה כמו עם הסיפור של למעלה, אין בנו אותו טעם. תזרימי עם זה, הוא מבין בהכל. קלונימוס. כן, כן, אין בן. רציתי קודם לשאול אם מישהו יודע למה זה נדחה. למה זה נדחה? חוות גלעד? חוות גלעד, למה זה נדחה? ראש הממשלה אמר מטעמים טקטיים. מטעמים טקטיים, אבל כל פעם מחדש... לא, אבל הוא התחייב שזה עולה בראשון הבא. עזוב, אבל כל פעם מחדש הוא נופל לידיים של הבית היהודי, וזה לא טוב לו, וזה לא טוב לליכוד, וזה מזמין משפטים כמו הציבור לא מטומטם, אם אין לחץ של הבית היהודי זה לא קורה, ופעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם, הוא נותן לבית היהודי מה, זה נכון? לאף אחד לא אכפת. מה זאת אומרת? רוב הציבור הישראלי לא ממש אכפת להם חוות גלעד תוסדר, אבל לנו אכפת. לי מאוד אכפת. לא, ולכן אני אומר שגם לליכוד וגם נתניהו, זה גם... זה לא נכון, אז תדע לך, דע לך שאתה טועה. העובדה שמתפקדי הליכוד פרוסים מדימונה, אני אומרת, מאילת. מאילת למשל. משאר המשך. הם יצביעו ליכוד, נכון? מה? הם יצביעו ליכוד, נכון? הם יצביעו ליכוד. החבר'ה בראשון ונס ציונה ורחובות ופתח תקווה בכל הערים שנתניהו ניצח, הוא לא ניצח בגלל ההתנחלויות. לא, אבל כן אכפת להם, וזה כן חלק משמעותי ומהותי מהליכוד, וראש הממשלה נופל פה בקטנות האלה כל פעם מחדש. תגיד לי, אלה בראשון וזה למה הצביעו לו? למה? כן. אתה באמת שואל אותי? כן. כי הם לא רצו ממשל עצמו, לדעתי. הם הצביעו כי טוב פה. להם, לדעתם, יכול להיות שהם טועים. אני מסכים, אם הם היו שומעים ל-Ynet בבחירות, הם היו מגלים שרע פה מאוד. זה ברור דבר אחד, כרגע אין לו אף אחד בעולם כולו שמתנגד לבנייה הזאת. אז אני אשאל אותך שאלה. לא, לא, נניח, ואני מקבל אותה. שהיה אמריקאים, זה כעסתי, אבל הבנתי שזה משמע אובמה. טראמפ אמר, טראמפ אמר. אין טענה כזו. טראמפ אמר שיגיע רגע. שגם אנחנו נצטרך לעשות ויתורים ולשלם איזשהו מחיר. בינתיים אף אחד מאיתנו לא יודע מה המחיר. אז זה הוויתור שלו. יכול להיות שחיבור שלו עוד לא מספרים. לא, צריך להגיד משהו אחד.